לקחתי את אשתי לשוויץ, לחופשה. מה, זה בסדר, כולם שמעו. הבנתי. טוב, בקיצור, דמיינו לעצמי תמונה כזאת. בוקר, אירופה, בירה. רע מאוד. 30 בירות חופשי. אחר כך בא לאיזה אחד זקן. כן? עובד פיקולו. לא. בא אליי, שואל אותי, אתה רוצה לשתות וויסקי? סקי? כן, יצאתי לגלוש, אחרי חצי שעה של סקי. קי? על כל השלג, עליי, אני מטונף, נכנסתי לאמבטיה. בתיה! הייתה שם, איך ידעתם? בקיצור, מתחילה לגעת בי ואני שיכור, לא יודע מה אני עושה. סט תמים לגמרי, קטי. אתי! נכנסת פנימה, תופסת אותי איתה. אני אומר, אתי, זה לא מה שאת חושבת. שבט! מה שבט? חמולה, מתחילים לרדוף אחריי, בהמות. מות! מות, לום, בזנת, ספות, שולחנות, ספות. בקיצור, שברו לי ראש מנורה. נורא. אפילו הוציאו את החגורה. גורה? מה הגורה? כלבת בוקסר, אני אגיד עם שיניים קלאסי. קלאסי? מה קלאסי? אני אומר לך, בהמה טיבטית. יד! בדיוק. אחר כך בא לאיזה אחד עבדיי. די! איך שראיתי אותו רצתי לקיר. הוא זרק עליי אבטיח. תילך! נפל מהקיר, ראיתי שחור. חור? איך שראיתי אותו רצתי ישר לדשא. אני יודע, היה כולו, נראה לי השקו אותו לפני איזה שעה, היה כולו רטוב. טוב. מה טוב? עפתי באוויר, עשיתי סלטה, נפלתי על הגב, שברתי אותו, בן אדם. דם! כולי עם הפנים לשמיים. מים! גשם זלפות. דם, מים ותמרות עשן. שן! איבדתי את ההכרה. מה? הייתה לי הזיה. הגיע עוד היה. בלי החזייה. אמרה לי איתי רגע. הפשיטה את השמלה. הייתה לי ערובה. נהיה לי שם קופות. פוט! מה? פוט! מה? גרה בפוט! מה? גרה בפוט! קראתי מהחלום. נראה לי כראש מהמכה, אז אני רואה את האחות מתקרבת אלינו מזריק. ריק! מה ריק? מה לי אומרת לי? אל תדאג זה ויטמין. מי? כן, רצתה. אפילו חשפה פתמה. מה? אז הפשטתי אותה. אתה? והתחלתי לתת. תן! נותן? תן! נותן? תן! מה אתה רוצה? מה זה? אנחנו גמרנו. נו! בקיצור, התחילה לגנוח. נוח! עכשיו, על הכיף. מה זה חלקה? אני לא תבטיח שלכם. נראה לי, מה זה נהנית? פתאום, עלה לי החשד. התחלתי לחשוש. שוש! כן, שתי הקודמת. דלת! פאק לעזאזל, מה היא עושה פה, אלוהים? אי! אומרת לי, תגיד, אתה לא מרגיש קצת פתטי? אתי! נכנסת פנימה, תופסת אותי איתה. מה עכשיו כל הסיפור מההתחלה? לא! בקיצור, יום מת, לום שורי ספורט, שלושתם רוצות ממני מזונות. זונות!